ניצחון גדול במחזור האחרון על הפועל כפר סבא סידר קצת שקט בקבוצת האוהדים מירושלים, ובעיקר הרגיע את המאמן ליאור זאדה והמנג'ר שי אהרון, אבל אסור לשכוח. ניצחון אחד אינו מבשר תקופה חדשה כשהקבוצה הפסידה בכל ארבעת משחקי הבית האחרונים. בגזרה של ניסן חזקאל ואייל גולן חווים תקופה נהדרת הכוללת חמישה משחקים ללא הפסד, ומסתבר שפדרו גלוון ואיתמר ישראלי שהגיעו בינואר עשו שינוי. מקום המן. טוב, כן! איזה שער נהדר! הדקה 37 והמצורת הביתית של הפועל קטמון מסתיימת. הפועל קטמון חוגגת את הגול שלא אחר מאשר מיקו ממן, שכובש שער מספר 8 העונה, וזה קורה בדקה ה-37. מרמור, נכון עכשיו הוא 8 נקודות? לא! הפער נשאר 5 נקודות! והם חוגגים את השער הכל כך מתוק הזה! עמידה שלו, רגע בוא נראה את הסיומת הזאת. עוד הזדמנות אחת, ועכשיו זה קרוב, עוד הזדמנות של קטמון, מהקום, כן! יוגב לרמן, בשניות האחרונות, זה מדהים, זה מדהים, אוי, כמה שזה מדהים ודרמטי, הפועל קטמון, 2, הפועל מרמור, רק 1, הטירוף בכיוון ליגת העל נמשך, בכל הכוח, מצידה של הפועל קטמון.